כלב כיס, בכלל חבל על הזמן. כולם מלטפים אותך, מחבקים אותך, עושים אותך פה. פרה, מאמי, מאמי. אנשים מנשקים אותם בתוך הפה, בתוך האוזן. עליק. מלקקים איגואנות, אוכלים זברות, לא יודע מה. אני עכשיו. אז החיים שלך היו זהב. כלב צ'יוואווה, כלב זה, פקינז, נוחך בלילה, לא משנה, שינחר. ואז איך אפשר לשאול לי דבר כזה? הוא נוחר. בוא נראה, איך אתה יושב? מה לעשות? וואלה, את הבן שלו לא היה מקבל ככה. זה לא היה מקסובה. נתקעים בדברים. אדם מוכן לעמול בשביל כל השטויות. תגיד לו לעמול בשביל תורה, הוא מוכן לעמול בשביל כלב. והוא מפריך לישון, לא משנה. הוא עושה לכלוך, לא משנה. הוא עושה שערות, לא משנה. הוא הכיר לך בכל הבית, הוא נכנך את הבית, לא משנה, לא משנה, אני אוהב אותו. בוא נע, תשקיע באהבה, להבדיל, בשרדם, פחד להגיד את זה, באהבת השם, באהבת תורה. תתאמץ בשביל הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי לכם, אני הייתי פעם שהייתי, שהיה זמני בידי יותר, שלא הייתי צריך ככה להסתובב כל לילה וללכת, אני יושן בנץ היום, פעם הייתי קם לנץ, היום אני יושן בנץ. אז הייתי הולך להתפלל בהלל זחמת. עוד פה שהייתי גר בהתחלה, בתכונה שהייתי גר, מדבר אתכם לפני 20 שנה. אני הולך לנץ עם התפילין ככה בראש ואני רואה. אבל לעצמי, סלקה, תקה. רוצה להגיד לכם שכל אחד יודע שעוד הרבה יותר קם לקום בנץ מאשר לקום מאוחר. זה הרבה יותר קם. מבחינה מציאותית, אתה קם, אתה קורא את יותר רעני בהרבה. אז אני קם ואני אומר לעצמי, שאלה זה מתחת הסמיכה, זה נוחר, זה חורב. אתה הולך לבית כנסת, קר בחוץ, חושר. תבח שמולד, איזה כיף, כאן העדן. אז מה יצא רעי אגיד לך, אבל הם ישנים, אתה הלכת. איך שאני יורד למטה, קיבלתי תשובה. קיבלתי תשובה. אני רואה אחד רץ עם שתי כלבים קדימה. הוא ירד להוריד אותם לאשר יצר. אמרתי לעצמי, אני רץ והם רצים. אני רץ לקדוש ברוך הוא, רץ לכלבים. לעמול אתה תעמול, השאלה למי? אדם לעמל יולד, זכה לעמלה של תורה, לא זכה. תנו לחיות לחיות.